ההסתלקות הזו של הכוח הזה שנקרא שרה, שהוא נתן מעצמו בעצם את קיום אברהם, כי בהי שנותנת לו, נותן לו כלי הנשמה הזה, גוף הנשמה הזה שנקרא שרה, הוא בעצם מצליח להגיע לממש חסד, את הנקודה הזו, את הערך הזה, את התכונה הזו, וגם את יצחק, וגם זה כבר כולל את הקו האמצעי שנקרא יעקב. אבל נקודת חיי שרה היא כל המושג הזה שאנחנו מנסים להפנים אותו, שנקרא תחיית המתים. חיי שרה בעצם מדבר על מותה. ולמה מדובר על מותה, והפרק המרכזי בזוהר שמדבר בחיי שרה נקרא המאמר על תחיית המתים. מה זה תחיית מתים? זאת אומרת שבתוך ההסתלקות, זה מותה של שרה, כיוון שהיא גמרה את תיקוניה והאור הזה מסתלק, הוא מאפשר תחיית המתים. מי נקרא מתים? רשעים נקראים מתים בחייהם. אז איך בעצם אותם כלים בלתי מתוקנים, שאין להם קשר או יש להם הרגשת פירוד מהבורא, על ידי האור הזה שנקרא שרה, יכולים לקום לתחייה, זאת אומרת, יכולים להצטרף למערכת. כל פרשת חיי שרה היא בעצם הפריסה של האפשרות הזו של הנשמות, א', להבין מה הם צריכים להפריש החוצה, במה הם לא יכולים להשתמש, ומה בכוח הזה שמסתלק בעקבות העקדה, בעקבות הבירור הזה. הבירור נעשה באבא. זאת אומרת, בירור נעשה על אור חוכמה, אבל תיקון נעשה על אור אימא, שזו כאילו שרה, שכינה בקשר שלה. והיא מאפשרת לנו את הכוח הזה שמצטבר לעתיד, כדי להאיר את כל הכלים שמתו במומם. מתי כלי מתעורר לחיים? כשהוא מגלה את המום שלו. כשהוא מגלה, מה זה המום שלו? חוסר הקשר שלו, הפירוד שלו מהאור, מיקומו. ולכן אומרים לנו שכדי שאנשים ידעו שהם שייכים, כשמאירים אותם, מאירים אותם במומם. אוקיי? מאירים אותם בחיסרון שלהם. כי החיסרון שלהם הוא בעצם תנאי החיבור שלהם. וזה בעצם אולי הפרשה החשובה ביותר בספר בראשית, בחיי שרה. כי זה מתוך כל ההתפתחות הזו, איך אנחנו בעצם, איך ההתפתחות הזו של הנשמות מספר בראשית והאדם הראשון, גירושו, חנוך, נוח, דור המבול, דור הפלגה, אברהם, יצחק ויעקב, הם בעצם הכנות להתגלות הכוח הזה שנקרא שרה, גמר התיקון. זה נקרא להתעורר במומם, כי כל נשמה מתעוררת במום שלה, זאת אומרת, במה חסר בה שהיא צריכה להשלים בחיבור שלה. כולם צריכים חיבור אל הבורא, אבל כל אחד מגלה את הצורך בחיבור מתכונה אחרת. זאת מה שאני אומרת. לכולם חסר חיבור. Mm-hmm. בוא נגיד ככה, כולם רעבים, אבל האופנים שהם מרגישים רעב ולמה הם מרגישים רעב, מה גורם בהם להרגיש את הרעב ואיך הוא מצטייר בהם, הוא שונה. Mm-hmm. אבל כולם צריכים לאכול. Okay. כולם צריכים לברר על אור החוכמה וכולם צריכים להתעקן על אור הבינה, על ההשפעה. הנשמות הן זהות אחת לשנייה? לא. הן לא זהות אחת לשנייה. לא. זאת אומרת, הן גם לא זהות, אותם פרקטנים שהם בעצם דומים, אבל מחלקים אחרים כנראה של משהו, הם לא דומים, וגם חסר בהם משהו שהוא קצת שונה מאחד לאחד, כדי להשלים את החסר. תראה, למשל, אתה פה יכול להיות מאוד דומה לתא פה, אבל הוא שייך ליד. הוא משלים יד. צריך להיות לתא הזה תמונת הגוף כולה. למה? כי אחרת הוא לא היה יודע להתמיין למקומו. הוא לא היה יודע להגדיר יד, אם הוא לא היה יודע להגדיר טורסו, רגליים,
גב, רגל, הוא צריך לדעת תמונת הכל כדי להבחין את עצמו. אבל הוא צריך, השלמות שלו היא בתפקוד שלו פה. בתפקוד שלו פה בגוף, או בתפקוד שלו פה באיזשהו חלק שהוא צריך למלא למעלה? גוף הנשמה זה החלק שלמעלה. זאת אומרת ש, שבחלק העליון, אותו חלק עליון, גם בו יש איזשהו סוג של חלקים, נגדיר אותם שונים. כמו איברים, אנחנו אומרים שהחלק העליון נקרא השכינה, ואנחנו איברים מפוזרים של השכינה. כן? אז לכן גם שבירת המערכת הזו של, של האדם הראשון, שנקראת השכינה, הכלי הזה שהוא מסך, לא נקראת שבירה, נקראת נשירת איברים. נשירת איברים. זה שבירה, זה בעצם, זה אומר שכל התאים שלי והאיברים בעצם לא מחוברים. אבל יש להם זיכרון, כשהם מתעוררים, יש להם זיכרון לאן הם שייכים, והם נמצאים בארץ לא להם. בתוך הגשמיות, זה נקודה שבלב נמצאת בארץ לא לה. אוקיי, זאת אומרת שבכל אחד ואחד מאיתנו, בעצם, יש איזה סוג של חלק קטן מאוד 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 מאוד, ששייך למקום מאוד מסוים, בתוך איזושהי מחשבה עמוקה מאוד. תוך מערכת הנשמה. והם רוצים בעצם להגיע לאותו הנקודה, והתפקיד שלנו, זה בעצם אנחנו, זה הנשמה בעצם, כן. והתפקיד שלנו בעצם זה... בעצם להשלים את הפאזל הזה. נכון. להעלות את הנקודה למקום שלה. שבעצם באופן חד, חד משמעי, אם אני מגיע לשם אז אין עצמי, אלא אני אפוך לחלק מהשלם הזה? רק אז יש עצמי. רק אז יש עצמי. נכון. רק אז יש אני. כי אז יש הגדרה של התפקיד, של המקום ושל החשיבות שלך. שני זה אין. זאת אומרת שעדיין אותו תא, נגדיר את זה בתור תא כי... כן. כן. שמחה אמרה. אז אותו תא בעצם מגיע, ואז בעצם הוא ממלא את ייעודו בתוך הסך הכולל. נכון, אז הוא מגדיר, אז הוא מוגדר לעצמו, גם התודעה, וגם הוא יודע את השירות שלו לגבי כל הגוף כולו. זאת אומרת שעדיין יש לו תודעה עצמית. בעיקר, אותו... רק אז יש לו תודעה עצמית. כן. לפני כן. זה הוא ב... לא מבין. אגו. תודעה עצמית בלי אגו. יש לו אגו. עדיין יש לו אגו. כן, כי אמרנו שהמבנה זה כמו מסך. מסך, יש לו רצון לקבל, אבל הוא לא לעצמי. בוא נגיד שאין לו באמת אגו, יש לו רצון לקבל. כן. הוא מפרק את האגו מהשימוש לעצמי. הגדרה של אגו זה רצון לקבל לעצמי. כן, האמת שזה מתחבר למה שאמרת אז, זה נורא יפה לדעתי. אני בקטע של, של תא שהוא רק לעצמו, הוא בעצם תסרטני. נכון, הוא תסרטני, אני אומר. לכן הוא נמצא, הוא... סרטן קורה כשאתה שוכח מהחיבור שלך לגוף. כשאתה שוכח מהחיבור שלו לגוף. זאת אומרת, המצב שלנו בגשמיות הוא... הוא מצב סרטני, הוא מצב הרסני. וכל העניין הוא החיבור שלנו. עכשיו, מה עם אמצעי החיבור וכדומה? אז אנחנו, כרגע שאנחנו מדברים על חיי שרה, הכוח הזה, האור הזה, שמסתלק כדי הוא מסתלק והוא נקבר במערת מכפלה. זאת אומרת, במקום שאם אתה... מבין אותו, הוא מכפיל את הכוח שלך. וואו. ושם כולם קבורים בזוגות, רק בזיווג. זאת אומרת שזה מסכים, היחס שלהם הוא זיווג דהקאה, מה שדיברנו עליו, ולא קבלה על עצמם. לכן זה מכפלה, כי יש אור ישר ואור חוזר. אז הם מכפילים, ושם לכן קבורים האדם וחווה, והאבות חוץ מרחל. שהיא מסמנת את הדרך. נכון? כולם קבורים בכוח חיבור, ולכן נשארת בחוץ כדי לאסוף את כל הנשמות שעדיין לא נמצאות שם. כוחות האלה, הסימבולים האלה, אברהם, כן. הם קיימים עדיין? זאת אומרת, זה כוחות קיימים או שזה רק סימבוליקה בספר? אין סימבוליקה בספר. אין סימבוליקה בכלל. כל מה שמתואר פה זה ממשות של מצב נשמות שלך. מצב הנשמות שלך. מצבי תודעה. כן. זה לא סימבוליק. זה פה עבר או בעתיד? לא. כן. למה אימא לנפלא?
מה אנחנו מבינים בזה? שזה עונה על השאלה ששאלה דקלה, האם אנחנו יכולים לממש את זה. כן. הלו, זה אוקיי, אבל... זה מה שזה אומר, זאת אומרת שברוחניות אין מוקדם ומאוחר, לכן גם בתורה אין מוקדם ומאוחר. זאת אומרת, מוקדם ומאוחר זה יחסים בין סיבה לתוצאה. אם אתה מתחבר, זאת אומרת, אם הסיבה שלך היא באמת הכרה בחסדים, אברהם חי בך. איך כל המפרשים ידעו, תמיד אמרו, איך כל המפרשים ידעו מה אברהם אמר לשרה באוהל ולא כתוב בתורה? או המדרשים. זאת אומרת, זה השגות של המצב הזה, של השיחה הפנימית של הנשמה ברמת אברהם ושרה. אז זה לא סימבולים. זה מצבי תודעה ממשיים. בעל הסולם הוא בעצם מי שהוציא או הבליט מאוד את הצורך של לפרק את זה מהסימבוליקה, מהמיתוס, ולהפוך את זה לממשות של התפתחות של כל נשמה. כל פרשת שבוע, כל קריאה בזוהר, כל קריאה בארי, היא בעצם צורה של לימוד ושל בקשה, של תפילה ושל מערכת יחסים פעילה של הנשמה עם נשמות אחרות ועם מטרת תיקונה. אי אפשר, זה לא קרה לו. זה לא מעניין אם זה קרה לו. זה איך זה, איך זה מאפשר את מה שקורה לי, או מה שקורה בי, ביחס לאחרים, ביחס לתיקון. זה גם נותן לנו משהו על הקריאה שיש בשרה להפעיל את כל את כל הכוח הזה שנקרא כוח נשי, איך מכוח שהוא מכוח של נשים להפוך את זה לכוח של אישה. משהו שהוא משכחה הופך להיות זיכרון, אש התשוקה של הדבקות. זה כל סיפור המלכות. שרה היא הגילום של כל מה ש... אם תרצו, כל התהליכים האלה. עד זאת אומרת, כולל צמצום בית והשבירה, שרה היא לידתו של עולם הצילות. היא מסתלקת והיא בונה את העולם של התיקון. הזוהר מתחיל בכלל את פרשת והיו חיי שרה עם יונה, כאילו על ההשלכה של יונה על הים. זה אומר איך, ככה רק בקצרה, איך שרה, המצב הזה של הנשמה, קולט בעצם, אנחנו אומרים יונה הושלך לים, אבל נבלע על ידי הדג וניצל, נכון? אז מבחינתו, כן, הייתה השלכה לים. ים זה מלכות. זאת אומרת, זה האופן שבו אנחנו עושים מה שנקרא ארבע מיטות בית דין, אחת מהן נקראת סקילה. הסקילה זה בעצם הפוך ממה שאנחנו חושבים, זה לא לזרוק על מישהו, זה לזרוק למעלה. זה להניף את עצמך. זה סלקה, זה נקרא זרקה. זה שמלכות כמו שרה זורקת את עצמה כלפי מעלה כדי להפוך להיות הכוח שממנו כל העולם יכול להיות ניזון. כוח התיקון, כן? כוח תחיית המתים. כוח תחיית המתים הוא לא לעתיד לבוא גמר התיקון. זה בכל מדרגה ומדרגה אני מאירה מתים. כל מדרגה ומדרגה אני מגלה רשימות של רצון לקבל, שהוא נפרד, ואותו אני יכולה לעלות להחיות. כן? לתת לו חיבור שמחיה אותו. כן? פתח ואמר. עכשיו מוסבר לנו מה עם כל התהליכים האלה שגלומים בתוך הכוח הזה שנקרא שרה, שבאמת דרכו הנשמה יכולה לשרות ולשרות. לשרות, להיות שרויה, אור הנשמה יכול להיות שרוי שם, זאת אומרת, כי היא גם גוף, והיא גם האור העליון של בינה, שמפעיל את האור שיכול לשרות בו, שזה זה רנפין. אוקיי? הסתלקות שרה, חיי שרה, הוא הכוח שמאפשר לנו להיטהר ולהאיר את המתים כדי לקשור אותם חזרה לשדה אשר ברכו השם.
זאת אומרת שהוא, מה זה ברכה? שהוא מוברח, שהוא מחובר, השורש שלו ניטע בעולם הצילות, ואז הוא יכול, כמו העץ ההפוך של השורשים ניטעים, מוברחים אל תוך הצילות, ואז הוא מתהפך וגדל כעץ נשמה, כעץ חיים. היא הכוח של הנטיעה של הנשמות בשכינה, באצילות, וכוח הגידול שלהם כמבנה שבעצם הוא מבנה מתוקן, מבנה שמשקף את היחסים המתוקנים בין אור לכלי. אז גם כוח התיקון וגם צורת התיקון. אנחנו יכולים לפתוח רבש ג' עמוד 1772-353. ויקם אברהם חיי שרה. אני מתחילה מעמודה השמאלית, הנה הזוהר הקדוש מפרש שאברהם נקרא נשמה, ושרה נקראת גוף הנשמה. הנשמה נקרא האור שמתלבש בכלי, שנקרא גוף, רצון, שהוא רצון לקבל מתוקן. והנה הרצון לקבל נקרא גוף, צריכים לברר לו מקח. היינו לתת מקום בארץ, ברצון, בתשוקה שלו. שהרצון לקבל נקרא גוף, נברר מתוך אשך ניצוצים, אותם 320 ניצוצים שנשברו, שנפלו לביה, שהקליפות אוחזים את הניצוצים בקדושה שנפלו לביה. כשרוצים לברר לקדושה, אז כשמבררים את הגוף, את הרצון לקבל, שיהיה כלי מוכן לקבל את הנשמה. אז הגוף נקרא תלמיד חכם. כמו שאמר אבי, אדוני, מורי ורבי זצ"ל, שהקדוש ברוך הוא נקרא חכם, אור חוכמה. ואם האדם לומד מהאור הזה, אז האדם נקרא תלמיד חכם. לכן אם הגוף נקרא רצון לקבל, לומד מידתו של החכם, היינו להיות משפיע, אז הגוף נקרא תלמיד חכם. וזה אי אפשר עד שמקיימים את עשרת הדיברות. כמו שאמרו חז"ל, בראתי יצר הרע, את ההכרה של הגוף בצורך שלו בתיקון, בחוסרים המיוחדים שלו, מולו בראתי תורה, מאור שיכול לתקן אותו. היינו שעל ידי התורה יכולים לנצח את היצר הרע. וכמו שיקשו בזוהר, לפעמים כתוב מערת המכפלה, ולפעמים כתוב שדה המכפלה, הוא מפרש בסולם שעניין כפילות, איפה קוברים, זאת אומרת, לאן מכניסים את האור הזה? שעניין כפילות הוא שיתוף מידת הרחמים בדין. זאת אומרת, שאז יש למלכות מסך שיכולה לעלות אור, שמלכות עלתה בבינה, לכן יש מלכות דבינה, ויש בינה דבינה. זאת אומרת, יש רצון לקבל על מנת להשפיע. יש בינה בבינה, בינה של מלכות, בתוך בינה של בינה, שזה חפץ חסד, ויש בינה דה מלכות, שזה רצון להשפיע על מנת לקבל, ומלכות דה מלכות, שזה רצון לקבל לעצמו, לקבל על מנת לקבל. והכוונה שהגוף צריך לקבל את התיקון הזה של שיתוף, שבתוך החלל הפנוי, שזה הגדרת מלכות עצמה, צריך להיבנות מסך, מקום שיתוף כזה, שבעצם הוא התבנית של הנשמה, שממנה תיבנה הנשמה, כמו המסך העליון שדיברנו עליו. Okay? לכן הבירור צריך להיות שיקלל הרצון לקבל שהוא מידת הדין במידת הרחמים. זאת אומרת, האפשרות הזו להיקלל זו עלייתה של נשמת שרה לאצילות, למקום הפרסה. לכן היא נותנת לנו את כל הכוחות של הבינה, של הרוח, של תפארת ושל הנפש במאות ועשרות ויחידות. אז היא מכילה בתוכה, בתיקון שלה, את כל האפשרות שלנו להתקלל בזה. את ההמשך של זה, זה גם במשך השבוע, אנחנו נפתח את זה כי זה באמת לגמרי בצמצום.
אנחנו צריכים לומר לנו שחיי שרה זה כל האפשרות שלנו לתחיית המתים, להחזיר את עצמנו מהמוות, מהפירוד, אל חיות, אל חיות ואל קשר לתבנית ולצורת גוף הנשמה האמיתי שלנו.